את הבעיה הבאה אתם בוודאי מכירים מהלונה פארק. לא מכירים מהלונה פארק? בואו נעצור כאן, סעו ללונה פארק ותחזרו אליי אחר כך. נשארתם איתי? אז בואו ניגש לפתור את הבעיה. מסה M מחוברת לחוט בעל אורך L, שמחובר למוט שיכול להסתובב במהירות זווית איתו אומגה. אם המוט לא מסתובב, החוט יהיה פרוס באופן אנכי, הכוח MG יהיה שווה לכוח T, ובסך הכל לא יקרה כאן שום דבר מעניין. מה קורה אם המוט מתחיל להסתובב? אנחנו נצפה שבמהירויות נמוכות לא יקרה שום דבר. כלומר, החוט יהיה צמוד לעמוד, ו-T יהיה שווה ל-MG. והחל ממהירות מסוימת, נקרא למהירות הזו מהירות קריטית, אנחנו מצפים שהחוט יפרוס זווית ביחס לעמוד. ובסך הכל המסה שלנו תהיה בזווית אלפא ביחס לעמוד שלנו. נבחן עכשיו את המצב שבו המסה נמצאת בזווית אלפא ביחס לעמוד וננסה להבין מה הקשר בין הזווית אלפא לבין המהירות זוויתית אומגה. ובנוסף ננסה להבין מהי אותה מהירות קריטית שהחל ממנה החוט פורס זווית ביחס לאנך שלנו. שלב ראשון שאנחנו באים לפתור בעיה מהסוג הזה זה להבין את המישור של התנועה המעגלית ולזהות את הרדיוס. המישור של התנועה המעגלית הוא המישור הזה. כלומר, המסה מבצעת תנועה מעגלית כזו, מסביב לעמוד. הרדיוס הוא בעצם המרחק בין המסה לבין המוט. היות והמוט בעצם ניצב במרכז המעגל שלנו. את הרדיוס אנחנו נוכל לכתוב כ-L סינוס אלפא. היות ובסך הכל יש לנו כאן משולש ישר זווית שהיתר שלו הוא L. כעת שלב שני, נסתכל על הכוחות שפועלים על המסה M. זוהי המסה. בכיוון החוט פועל עליה הכוח T, וכלפי מטה פועל עליה הכוח MG. אלו הם כל הכוחות שפועלים על המסה M שלנו. היות ומדובר בתנועה שהיא תנועה מעגלית, אנחנו נרצה לפרק את הכוחות לכוחות בכיוון מרכז המעגל. שם אנחנו יודעים קיימת תאוצה, אותה תאוצה שגורמת לשינוי במהירות, גם אם המהירות היא מהירות קבועה, עדיין חייבת להיות תאוצה, היות והכיוון של המהירות משתנה בכל רגע ורגע. וכוחות שהם מאונחים למרכז המעגל, שם אין תנועה ולכן סכום הכוחות יהיה שווה לאפס. לכן נפרק דווקא את המתיחות T לרכיב בכיוון מרכז המעגל, שיהיה שווה ל-T סינוס אלפא, היות והזווית הזו היא הזווית אלפא, ולכיוון שמאונח למרכז המעגל מול MG, שיהיה שווה ל-T קוסינוס אלפא. עבור הציר האנכי, סכום הכוחות בסך הכל שווה ל-0, וזה אומר ש-T קוסינוס אלפא שווה ל-MG. נוכל לבחון את המשוואה הזו במצב שבו אלפא שווה לאפס, כלומר, החוט שלנו הוא חוט שפרוס באופן אנכי ישר, T פשוט שווה ל-MG, כי קוסינוס של אפס זה 1. זו התוצאה שאנחנו מכירים. עבור הציר של כיוון מרכז המעגל, ציר אופקי, כיוון מרכז המעגל, סכום הכוחות יהיה שווה להם אומגה בריבוע R, כלומר T סינוס אלפא שווה להם אומגה בריבוע כפול R. את R מצאנו, R הוא L סינוס אלפא, כלומר T סינוס אלפא שווה להם אומגה בריבוע L סינוס אלפא. לפני שנצמצם את סינוס אלפא, נבין שיש לנו גם כאן פתרון נוסף. הפתרון הנוסף הוא אלפא שווה לאפס. אלפא שווה לאפס, זהו המצב שבו החוט שלנו פרוס בקו ישר, אין זווית בכלל, T שווה ל-MG, ואין לנו תנועה מעגלית. זה מצב שמתאים לאומגה שווה לאפס, ולאומגה קטן מאומגה קריטי, כלומר לסיבוב שהוא במהירות מאוד נמוכה. עכשיו, נלך לפתרון שעבורו אלפא שונה מאפס. עבור הפתרון הזה נוכל לצמצם את סינוס אלפא. נקבל ש-T שווה
שווה ל-M אומגה בריבוע L. מתוך הציר האנכי, נסיק ש-T שווה ל-MG חלקי קוסינוס אלפא. נציב את ה-T שמצאנו מהציר האנכי בתוך הציר האופקי. אם כך, MG חלקי קוסינוס אלפא שווה ל-M אומגה בריבוע L. נצמצם L, M, נחלק ב-L, וקיבלנו שאומגה בריבוע שווה ל-G חלקי L כפול 1 חלקי קוסינוס אלפא. ננסה להבין את הפתרון שקיבלנו. אם אומגה שואף לאינסוף, כלומר אם אנחנו מדברים על מהירויות מאוד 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 גבוהות, אנחנו נרצה שהמכנה ישאף לאפס. כלומר, אנחנו נרצה שקוסינוס אלפא ישאף לאפס. מתי קוסינוס שואף לאפס? כאשר אנחנו מדברים על קוסינוס של 90 מעלות. כלומר, כאשר אומגה מאוד גבוה, אלפא שואף ל-90 מעלות. ובאמת, קוסינוס של 90 זה אפס, וכל הביטוי כאן ישאף לאינסוף. לעומת זאת, הצד השני לא מתקיים. כלומר, אם אנחנו נשאיף את אומגה לאפס, כלומר, אם המהירות זוויתית היא אפס, אנחנו נקבל שאין לנו כאן פתרון, כי בשביל שאנחנו בצד ימין נקבל לאפס, אנחנו צריכים קוסינוס אלפא ששואף לאינסוף. אבל קוסינוס אלפא לא יכול להיות שואף לאינסוף, היות וקוסינוס מוגבל בין מינוס אחד לפלוס אחד, ולכן הביטוי הזה הוא ביטוי שלא מתקיים כאשר אומגה שואף לאפס. כלומר, עבור אומגה שואף לאפס, אנחנו נמצאים באלפא שווה לאפס, כלומר בפתרון השני. כל הפתרון שמצאנו בהנחה שאלפא שונה מאפס, ורק אז יש תנועה מעגלית. עכשיו נסתכל על הפתרון הזה וננסה למצוא החל מאיזה אומגה הוא מתקיים. ולכן נבדוק מה קורה כאשר אנחנו מציבים בפתרון אלפא שווה לאפס. אם נציב אלפא שווה לאפס, 1 חלקי קוסינוס 0, קוסינוס 0 הוא 1, אנחנו מקבלים אומגה שווה לשורש של G חלקי L. כלומר, הפתרון השני שלנו הוא פתרון שהנקודה הנמוכה ביותר שלו, כלומר, האומגה הנמוך ביותר שמקיים אותו, הוא אומגה ששווה לשורש של G חלקי L. זהו אומגה קריטי. עד אומגה שווה לשורש G חלקי L, הפתרון הזה לא קיים. הוא לא אפשרי מבחינה מתמטית, אנחנו נקבל משהו בלתי אפשרי. המצב הזה, הפתרון הראשון בלבד הוא הפתרון הקיים. כלומר, אלפא שווה לאפס. אם אנחנו נסובב יותר מהר ויותר מהר ויותר מהר, עד שנגיע למהירות שורש G חלקי L, אנחנו נקבל פריסה של הזווית. ולסיכום, כאשר המהירות היא אפס, או המהירות קטנה מהמהירות הקריטית שורש G חלקי L, T שווה ל-MG, אין לנו כאן תנועה מעגלית. כאשר אנחנו מסובבים במהירות שגדולה משורש G חלקי L, אנחנו נתחיל לקבל זווית אלפא, שתקיים את המשוואה אומגה בריבוע שווה ל-G חלקי L כפול 1 חלקי קוסינוס אלפא. ככל שאנחנו נעלה במהירות הזוויתית, הזווית תהיה גבוהה יותר. עד מתי? עד ל-90 מעלות. 90 מעלות זוהי הזווית הגבוהה ביותר האפשרית.